אוקיי, אני עמי מספייס VC. אנחנו עושים ICO שהוא נכנס תחת קטגוריה של Security Token. בעצם אנחנו תחת רגולציה, וכפי שאתם יכולים לראות, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה דיסקליימר. אני לא כאן כדי לגייס כסף לקרן, אני כאן יותר כדי לדבר על הוויז'ן שלנו, והוויז'ן שלנו הוא מדבר על ownership, על מה זה בעלות, ועל איך הבלוקצ'יין הולך לשנות את התפיסה של מה זה בעלות על דבר. היום בעלות ברוב המקרים חוץ מהבורסה מוגדרת אצל עורכי דין על ניירות חתומים. אני הקמתי כמה סטארט-אפים, יש פה אנשים שהשקיעו בסטארט-אפים או שהקימו סטארט-אפים? אוקיי? בעצם הצורה שזה עובד, אתה הולך לעורך דין, אתה חותם על כמה ניירות, יש לכם את החברה והבעלות מוגדרת, אחרי זה בא האנג'ל, גם הוא חותם על כמה ניירות, אחרי זה בא המשקיע A ו-B, וכולם חותמים על הר של ניירות. וזה הפורמט שבו אנחנו בעצם ב-2017 מנהלים בעלות. והתפיסה שלנו היא בעצם שבעלות הולכת לעבור מהעולם האנלוגי של ניירות חתומים, לעולם שבו כל הבעלות מוגדרת בצורה דיגיטלית על הבלוקצ'יין. זאת אומרת, הזכות שלי על אקוויטי בחברה, הזכות לדיבידנד, הזכות על נכס כמו בית, כרגע כל זה מוגדר בניירות, והמודל שלנו אומר שהדבר הזה בעצם הולך לעבור דיגיטיזציה. ולמה דווקא בלוקצ'יין? אני רוצה לתת לכם אנלוגיה שהיא תסביר את זה בצורה מאוד פשוטה. הבלוקצ'יין הוא מצוין בלנהל ערך. אם אתם מסתכלים מה זה ביטקוין, ביטקוין זה בעצם ערך, כסף, שאתם יכולים או להחזיק או להעביר למישהו אחר בצורה נורא פשוטה, וברגע שהעברתם את זה, זה שלו ולא שלכם יותר. ואף אחד לא יכול להתווכח. אותו דבר עם ownership. אם אני הבעלים של השעון שיש לי על היד, אם אני אתן אותו למישהו אחר, השעון יהיה אצלו. אבל הבעלות עצמה היא דיגיטל, זה אינפורמציה. ולכן היא מתאימה גם כן לבלוקצ'יין, אין שום בעיה בעצם בבלוקצ'יין לנהל מי הבעלים של איזשהו אקוויטי או איזשהו נכס ולהעביר את זה למישהו אחר, ואז אפשר לעשות את זה בחתיכות ובחלקים וכולי, ובעצם זה מעבר מאנלוגי לדיגיטלי. וכמו שאתם יודעים, כשמשהו עובר מאנלוגי לדיגיטלי, אין הרבה דרך חזרה. ואני אסביר למה אנחנו כל כך מתרגשים ומתלהבים מכל הנושא של security tokenization of the world. אנחנו מאמינים ש-Security Tokens, עם כל הקשיים של הצד הרגולטורי שתכף אני אדבר עליהם, כי אנחנו רק נמצאים בחיתולים של הדבר הזה, הולכים לעשות ל-Ownership מה שביטקוין וקריפטו-קרנסיז עשו לכסף. בעצם להעביר אותו לעולם הדיגיטלי והנייד. לתת לכם דוגמה של תחום אחד, זה התחום שבו אנחנו עוסקים בספייס, Venture Capital. עד היום כל ה-Utility Tokens ביחד, כל מה שנעשה ב-Utility Token היה $3 ביליון, זה הכל. Venture Capital מנהל, בעצם מה זה Venture Capital? מנהל בעלות על טכנולוגיה. זה בעלות, זה העסק של Venture Capital, ומנוהלים $524 ביליון רק ב-VC, שהם כרגע על e-liquid. זאת אומרת, e-liquid זה אומר, אם אתה משקיע ב-VC, אתה נעול פרקטית, לבין 7 לבין 12 שנה. היכולת לעשות למשהו כזה דיגיטיזציה ולהפוך אותו ליותר liquid, זה יכול להיות שהיא משנה, באמת יכולה לשנות את כל העולם הזה, ואני אדבר על זה יותר אחר כך. אבל זה לא רק קרנות, זאת אומרת, זה מתאים לכל חברה שיכולה להציע equity, יכולה להציע לגייס חוב. אנחנו מדברים בחברות שעושות, לוקחות פרויקטים ובעצם מבטיחות דיווידנד לאורך זמן, הדיווידנדים יכולים להיות חכמים, יש מודלים שונים ומאוד מעניינים שנפתחים כשמעבירים משהו מאנלוג לדיגיטל. אותו דבר, funds, כל VC fund, hedge funds, private equity, וכמובן כל asset יכול לעבור דיגיטיזציה בצורה הזאת גם. הרבה דיברו פה על רגולציה היום, הייתה לפני זה הרצאה ספציפית לגבי רגולציה. הנקודת מוצא שאיתה התחלנו הייתה שכל מה שאנחנו עושים זה מחליפים חתיכת נייר, certificate שעליה כתוב מי הבעלים, בדיג'יטל טוקן, שבעצם יש לו, נותן את אותם זכויות ואת אותם יכולות. ברגע שאנחנו עומדים בכל החוקים הרגולציוניים של הנייר, אז אנחנו בעצם חוקים. ובעצם ישבנו עם עורכי דין הכי מובילים בעולם, כאן בארץ לא כתוב עם מיתר עבדנו, ובעצם עבדנו למודל הזה, כמו שאתם רואים את הציטוט מה-SEC שם, שבעצם אומר, אם זה חוקי לנייר, זה חוקי גם לטוקן. ובעצם בנינו מודל שבו אנחנו עוברים מדינה-מדינה, ובכל מדינה בדקנו מה הרגולציה, והתאמנו את הטוקנים שאנחנו מוכרים לרגולציה באותה מדינה. לפעמים מותר למכור לציבור יותר רחב, לפעמים בהרבה מקרים מותר למכור רק למה שנקרא accredited investors או qualified investor, כל מדינה יש לה הגדרה אחרת, אבל אנחנו עומדים בכל החוקים האלה, ואנחנו גם מדברים עם הרגולטורים במדינות שונות, כולל בישראל, כדי לראות איך אפשר לקחת את המודל הזה של ניירות ערך דיגיטליים ולהפוך אותם ליותר נוחים לעולם החדש הדיגיטלי.
ומה היתרונות של לעבור מאנלוג לדיגיטל בעולם של האונרשיפ? קודם כל, זה נותן ליקווידיטי. עולמות שלמים שהיו חסומים לגמרי, הופכים להיות דיגיטל והופכים להיות ליקוויד, וברגע שמשהו נזיל, זה מעלה את הערך שלו. בדרך כלל בין 20-30% עליית ערך די מיידית אם יש נזילות. כמובן שזה יותר אינקלוסיביטי, יותר אנשים יכולים להיכנס, כי אם משהו נזיל, אז תארו לעצמכם שהייתם צריכים, הולכים למנהל הבנק שלכם, והייתם אומרים, אני רוצה להשקיע $1,000,000, והמנהל הבנק היה אומר, יש שתי אופציות, אתם יכולים להשקיע בזה, נותן 2%, אבל חסום ל-12 שנה, או להשקיע בזה, נותן 2% ולא חסום ל-12 שנה, אז מה הייתם מעדיפים? בוודאי שאתה לא חסום. ברגע שאתם משהו נזיל, זה מגדיל את היכולת של אנשים להיכנס אליו, והסקיילביליות באה מזה, שבעצם כל מי שיש לו ארנק וסוחר בביטקוין או באיתריום, תכלס יכול בעצם להשתתף במשחק הזה ולהתחיל לעבוד עם המניות מהסוג הזה החדש. כמובן שיש בזה הרבה cost saving, בייחוד אם אני משווה את זה להליכה לסטוק אקשיינג, ל-IPO, שזה מיליוני דולרים לא רק בכניסה, אלא גם במהלך כל שנה. חברות מדברות איתנו היום על כניסה ל-ICO של Security Token, במקום ללכת ל-IPO, בייחוד חברות באזור של המיליארד, $2 מיליארד, זה sweet spot שבו בנאסדק אתה קטן מדי, וב-ICO אתה השחקן הכי גדול. וכמובן סמארט קונטרקט, זאת אומרת, אונרשיפ בנייר הוא מאוד מאוד קשיח, אונרשיפ על דיג'יטל הוא מאוד מאוד יעיל, לדוגמה וסטינג של עובדים, הרבה אנשים פה בטח מקבלים וסטינג על המניות שלהם, וסטינג בעולם הדיגיטלי הוא אוטומטי. ספציפית לגבי ונצ'ר קפיטל, ונצ'ר קפיטל, כמו שאמרתי, הוא חסום על בין 7-12 שנים, ואיך עובד VC שהוא לא חסום ל-7-12 שנים? מה שאנחנו עושים בספייס, אנחנו בעצם מקצים טוקנים, security token, תחת רגולציה, או זה נקרא exemption בכל מדינה שאנחנו פועלים בה, במקום לתת להם certificate שיש להם LP בקרן, אנחנו נותנים להם טוקנים. מה שהטוקנים האלה מזכים אותם זה בזכות לקבל אקזיטים עתידיים. זאת אומרת שיש אקזיט, אנחנו מפזרים אותו לבעלי הטוקנים, בדיוק כמו קרן רגילה. זאת אומרת זה מתנהג כמו קרן, זה חי כמו קרן, זה נראה כמו קרן, רק שזה נזיל, בניגוד לקרן שאיננה נזילה. וזה מאוד מאוד משמעותי בשוק הזה. זאת אומרת, ההשקעה בספייס היא השקעה נזילה, לעומת השקעה בקרן X שאיננה נזילה. ובעצם, היתרונות שמסתכלים על זה, זה בעצם השילוב של ונצ'ר קפיטל עם בלוקצ'יין. מצד של הוונצ'ר קפיטל, אתה מביא צוות שיודע להסתכל על עסקאות, לדעת שההשקעות הן השקעות שעושות שכל, זה לא סתם white paper עם שני חבר'ה בגראז', יש פייפלן, יש due diligence, יש פורטפוליו מנג'מנט, זאת אומרת, זה דברים שה-VC למדו לעשות לאורך שנים ועובדים מצוין. אבל מהצד של הבלוקצ'יין אנחנו קלים את הנזילות, את האינקלוסיביות, את היכולת שיותר אנשים יוכלו להשקיע, וכמובן הזדמנויות אדירות בצד של הבלוקצ'יין, ש-VCs היום בעיקרון לא יכולים לגעת בהם, כי אסור להם להיכנס לצד של הקריפטו, לחלק גדול מהם אסור. אתן דוגמה מאוד קצרה לאיך זה נראה. תארו לעצמכם שיש שני VCs, אחד שהוא ליקוויד ואחד שהוא, לא, אחד שהוא נזיל ואחד שאיננו נזיל. שני משקיעים באותה חברה, ונניח שהחברה הזאת נהיית נורא נורא מצליחה בהתחלה, היא טסה. המשקיע בקרן הלא נזילה, נעול, עד שיהיה אקזיט הוא לא יכול לעשות שום דבר. יש סקנדרי מרקט, אבל הם מאוד קשים, צריך למכור הכל, וזה לא נוח. הוא בעיקרון נעול, החברה יכולה לעלות, ואולי אחרי זה גם לרדת, ובסוף הוא מקבל את האקזיט. לעומתו, משקיע בקרן נזילה, אם החברות שהקרן השקיעה מצליחות מאוד, הוא יכול בכל נקודת זמן להגיד, מספיק לו, לא מספיק לו, למכור את כל ההחזקות, למכור חלק מההחזקות שלו, זה פשוט אופציה הרבה יותר נזילה מהבחינה הזאת. עכשיו, מה אנחנו כספייס עושים כדי לקדם את העולם הזה של דיג'יטיזיישן של האונרשיפ? הדבר הראשון שעשינו, עוד בזמן שאנחנו מגייסים את הקרן, ולפני שבעצם גמרנו את הגיוס של הקרן, פתחנו חברת פורטפוליו ראשונה שנקראת Securitize. וסקיוריטייז זה חברה של סרוויס ופלטפורם, שלוקחת את כל הפלטפורמה שדיברתי עליה קודם, שמאפשרת לכל חברה להיות תחת רגולציה בכל המדינות שבהן אנחנו פועלים, ואנחנו מציעים liquid fund in a box, זאת אומרת לבוא לקרנות או קיימות או חדשות, גם בתחום של VC, גם hedge fund, גם כל הקרנות מכל הסוגים שהם, ולתת אותם, לאפשר להם להנפיק מניות security tokens, תחת exemptions מ-regulation בכל המדינות שבהם אנחנו פועלים, וזה פועל גם מול חברות, מאפשרים לחברות להציע equity, ומקבלים כל מיני, אנחנו כבר עובדים על 6 פרויקטים מרתקים, אני עדיין לא יכול לחשוף אותם כי זה עוד קצת מוקדם, אבל ב-18 לינואר אנחנו חושפים את זה, ונספר על חלק מהפרויקטים שאנחנו עושים, ותראו על מה אני מדבר, כשעושים בעצם דיגיטיזציה של ownership. בעצם התפיסה שלנו כחברה אומרת, אנחנו נעשה שני דברים. מצד אחד יש לנו את Spice VC, שאנחנו קוראים לזה Funder Evolution,
ומצד שני יש את Securitize, שזה build the revolution, ושניהם עובדים די ביחד. Securitize מייצרת המון המון, עוזרת לחברות להיכנס לתחום, עוזרת לקרנות להיכנס לתחום. Spice מקבלת את ההזדמנויות להשקיע לתוך אותם החברות שהם Security Token, וכמובן כל המשקיעים של Spice, היות וזה עולם של טוקנים, אין לנו בעיה לעשות bring along, אז אנחנו מציעים לכל המשקיעים של Spice לבוא ולהשקיע באותם חברות ובאותם הזדמנויות שנוצרו, וכך לקבל access לעולם החדש הזה של Security Tokens. כל זה די גדול ומשמעותי. אני רוצה קצת לדבר בכמה מילים על הצוות שמקים את זה, ממש בקצרה. כמה אני? אחרי כבר, אוקיי. אז בכמה מילים, אני לא אדבר על עצמי הרבה, רק על השותף שלי אחד, טל אלישיב, נמצא כאן בחוץ, אנחנו נפגוש אותו בבוס שלנו, בטייבל. הוא היה CIO בבנק אוף אמריקה, בקפיטל וואן, היה CTO ב-888 והשקיע בהרבה חברות. וקרלוס דומינגו, שהיה ה-CEO של טלפוניקה R&D, והשקיע וניהל גם חברות בארץ, כמו ג'אג'ה, אבל גם הרבה פעילות ברחבי העולם, ועל השאר אפשר לוותר בשלב הזה. תודה לכם.